והיה כי תבוא אל הארץ, שבוע לפני כן, כי תצא למלחמה. אז אם צריך את המילה והיה, אז צריך להגיד והיה כי תצא למלחמה. אם לא צריך את והיה, אפשר לפתוח את הפרשה של כי תבוא, כי תבוא אל הארץ. מה מוסיפה התיבה הזו? והיה כי תבוא אל הארץ. אומר אור החיים הקודש, למדנו במגילה דף י' שהמילה והיה זה לשון של שמחה. אין שמחה כמו מי שבא לארץ ישראל. לכן לא כתוב והיה כי תצא למלחמה, אין שם שמחה, יוצאים למלחמה, אבל והיה כי תבוא אל הארץ, אין שמחה גדולה יותר. מי שזוכה לבוא לארץ ישראל. ברבת הדף קופנון חד למדנו, אוויר עד ארץ ישראל מחכים, האוויר בארץ ישראל גורם שאדם יהיה חכם יותר. האם יש לזה השלכה? השלכה למעשה, נפקא מינה. דיברנו בעבר על החידוש הגדול של היבץ, ושל רב חיים פלאג'י, ושני נביאים מתנבאים בסגנון אחד. הגמרא אומרת במכות דף י' במסכת תענית גם כן, שתלמידי חכמים על להם ללמוד ביחידות, הם יכולים להתאפש. הגמרא דורשת פסוק חרב אל הבדים ונועלו. אוהל לתלמידי חכמים שלומדים לבד, הם יכולים לשכוח את תלמודם, להתאפש, אבל שתי הגדולים הנ"ל, היבץ ורב חיים פלאג'י, אומרים כן, זה בחוץ לארץ, לא בארץ ישראל. בארץ ישראל, האוויר פה מחכים וממילא זה מאזן את הבעייתיות של ללמוד לבד, אפשר ללמוד לבד, אבל יש עוד השלכה מעניינת ומרתקת, בשעז שובס הרשבש, יש לדברים משקל גדול, כי אנחנו הולכים בערך 650 שנה אחורה, והוא כותב, שדרך התלמוד הירושלמי מאוד קצרה, ודרך רבבלי ארוכה, מדוע? מכיוון שארץ ישראל, האוויר פה מחכים, ותלמוד ירושלמי נכתב פה בארץ ישראל, ולכן אפשר לכתוב בקצרה מה שצריך לכתוב בארוכה בבבל. התלמוד הבבלי יש לו כ-2,711 דפים, בירושלמי יש רק 2,094. ולכן אפשר לכתוב בבהירות יתרה בקצרה בארץ ישראל, מה שאי אפשר לכתוב בבבל, ולכן דרכו של הירושלמי קצרה יותר. אבל אם כך, אז למה פוסקים כמו הבבלי? כשיש מחלוקת בבלי וירושלמי, פוסקים כמו הבבלי, לא כמו הירושלמי. חתם סופר ביורדיה, סימן ריש למד ג' בתשובות שלו, כותב תשובה לתלמיד ומסיים אותה באופן מבהיל, הוא כותב, הנה כל דברי זה שיושב בארץ חשוכה, בארץ חשוכה. חתם סופר היה גם גר בפרשבורג, בהונגריה, והוא כותב, אני כותב ברוח נמוכה, ואולי, אולי, לכשיגיעו הדברים לארץ נכונה, יתעלו ויתקדשו פי שניים, בחוכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה. כשהתשובה שלי תגיע לארץ ישראל, אולי היא תתעלה ותתקדש פי שתיים. ואז הוא מוסיף, ועל דרך זה, נתעלה התלמוד הבבלי על הירושלמי אחרי שנתקבל שם, והייתה הרווחה בדין ובהלכה. למה פוסקים כמו הבבלי? כי הבבלי עשה עלייה. הבבלי עלה לארץ ישראל, וכשהוא עולה לפה, הוא עולה ומתקדש פי שניים ברוחו. כך כותב החתם סופר, וזהו נדלנו על השאלה, אבל החתם סופר לא מביא מקור, אם דומני שהמקור ברור לדבריו, מגמרא מפורשת במסכת כתובות, עין ה' עמוד א', שם למדנו, חד מינן, כיסא לק להתם, עדיף כתרי מיניו. אחד מאיתנו, הבבליים, כשעולה לארץ ישראל, הוא שווה שתיים מאנשי ארץ ישראל, השיטה מקובצת מסביר. בבבל, הם לא היו, הם היו לומדים בעיון רב, מה שאין כן בארץ ישראל, לא היו רגילים לעיין כל כך, מכיוון שארץ ישראל החכימו מהאוויר פה, הם היו מבינים בקלות. סגנון הלימוד בבבל היה עם עיון גדול. אז כשבן בבל עולה לארץ ישראל עם סגנון הלימוד העיוני שלו, ואז הוא גם מרוויח את הבונוס של אוויר עד ארץ ישראל מחכים, אז הוא שווה שתיים מאלה של בני ישראל. ולכן, תכן שעל פי דבריו מושתתים דברי החתם סופר, על דברי תורתו שלא עצמו, וגם על דברי השעס הבבלי שנתעלה ונתקדש פי שניים משעס ירושלמי.